נכנסנו לתוך בית ואני הייתי מפקד של החוליה שנכנסה, ו... ואחד מהחבר'ה בצוות, עם הנשק, היה לו נשק עם הטול כזה, נורא אימתני, על המשפחה. זאת אומרת, כיוון על המשפחה. עכשיו, ילד הקטן רצה ללכת לשירותים. עכשיו, החייל הזה, בחור הזה מהצוות, לא בדיוק ידע מה לעשות, אם מותר להם ללכת לשירותים, הוא לא ידע, זאת אומרת, הוא רצה לקבל איזשהו פידבק שכן, שמותר להם. אבל אני לא יודע, התעסקתי במשהו אחר. ואבא ממש התחנן, תן לו ללכת לשירותים, תן לו להתחנן, והוא נלחץ, והוא לא נתן, והוא התעקש על זה שהם לא הלכו לשירותים. וילד הקטן הזה פשוט השתין במכנסיים. כאילו, הוא היה כולו רטוב, התחיל לבכות. כמו ילד קטן, כאילו, שהשתין במכנסיים. וזה היה לי רגע נורא, זאת אומרת, ילד קטן רוצה ללכת לשירותים בבית שלו. למה שלא ילך לשירותים בבית שלו? כאילו, זה לא מסכן אותנו. כאילו, מה אתה, שמה הוא ישלוף? וילד הקטן הזה, הבוכה, ואבא של החוסר אונים הזה, זה...